אוקיי, הכנתי במקרה, אם יזמינו אותי, אם אני אזכה. טוב, קודם כל, זה כיף לחזור לצוותא, זה נשמע כמו אריק איינשטיין, אבל זה כבר אבוד. למורי, איך זה בבר מצווה. טוב, אז ככה, קודם כל, באמת אני נורא נורא שמח לקבל את הפרס הזה. אני מאוד מודה גם לתנועת יש גבול, אבל אני אדבר כמה מילים אחר כך על הקשר גם שלי עם ליבוביץ', אבל אני מאוד מאוד מודה למשפחה, למשפחת ליבוביץ' ואופרן שנמצאים פה, ואני חושב שזה פרס שאני לפחות מאוד מאוד אתהדר בו, אז אני מאוד מודה לכם. אני ממש מרגיש לא חובה אלא צורך ואהבה לומר כמה הקשרים אישיים. אז מעבר לאהבתי הרבה טולה, שאני שמח בנו ולילד הנחמד שלי שגויס לצבא לפני בשר טרי לפני בערך שבועיים. אנחנו נראה מה יהיה עתידו, יש גבול, לא, אין גבול. לאט לאט נראה. ולהורים שלי המופלאים, באמת, אני כלום לעומתם, באמת, שתדעו לכם. אין, וגם בספר אני כותב את זה, קודם כל אין בן גאה כמוני בהוריו. אבל אני חושב שזה זוג אנשים שההזדמנות שלי לחיות לידם היא דבר שהוא נפלא, ובאמת אני מודה להם. ואחותי היקרה מיכל, שהיא יותר רדיקלית ממני, הרבה יותר רדיקלית ממני, ואינטגרלית לכל הפעילויות, או להרבה פעילויות שרבים האנשים עושים פה, היא מה שנקרא גרסרוט אמיתי. היא לא מסתופפת בטרקליני אבו מאזן שכמוני, אלא ממש עובדת ברגליים, ואני כולי אהבה והערכה באמת אליה. ואני לא יכול שלא להזכיר, דני הזכיר את אח שלי שבגיל 21 בסוף המלחמה נהרג, אבל הוא עדיין חלק מהמשפחה הזאת כל יום, תמיד, אף על פי שמי שקרא את הספר, לא בנינו לא גלעדים ואין לנו את נעל השריון מונחת אצלנו בסלון. ויש כאן עוד כמה אנשים שהייתי רוצה באמת לומר איזה מילה שתיים. קודם כל, יש כאן קבוצה של אנשים ששומרת אותי בחיים, אז אני רוצה להודות להם גם על זה, אבל יותר מזה, יותר מזה, על קודם כל, על אהבתי האישית אליהם, ואני מקווה גם אהבתם, או לפחות הערכתם האישית אליי. אז באמת, אין לי אלא באמת להודות מעומק גופי, לא רק מעומק נפשי. ויש כאן עוד קבוצה של חברים אישיים שלי, וחברים לדרך הארוכה מאוד, שאני אגע בכמה מילים, אבל הדרך באמת ארוכה, ואני מאוד מקווה שאותו מאבק לא יהיה מאבק סיזיפי, אלא בסוף נצליח להרים את האבן הזו ולתקוע אותה בראש ההר. אני אישית מאמין שנעשה את זה. ואחרונים, זה קודם כל יש גבול, ולוועדה שלא יודע למה החליטה שאני ראוי, ולאלה שהמליצו, שאין לי מושג מי הם, אז אם אתם יושבים פה, אני באמת מודה מאוד מאוד על ההזדמנות. אני רוצה לומר כמה מילים. אני לא אתן לכם את כל הציטוטים הרבים שגם הצלחתי לדלות מליבוביץ', שזה בור סוד של רעיונות, של מחשבות, של ציטטות, שבאמת כמו שאמרה חגית, של פרובוקציות, אבל שהם מוציאים שם טוב למשפט לחשוב מחוץ לקופסה. באמת, בדרך כלל אנחנו לא מסוגלים לעשות את זה, והוא ידע לעשות את זה ולמתוח את המעטפת המחשבתית של כל אחד מאיתנו שרק היה מוכן לשמוע
את הדברים שלו. ועל, באמת, מי שזוכר, הוא אמר פעם שאלוהים זה לא קופת חולים. באמת, למה כולם מתלוננים, מבקשים ממנו כל מיני דברים? אלוהים, הוא לא ייתן, זה לא... אז הדברים על אלוהים והדברים על, על אמונה, עוד פעם, דברים נהדרים, הוא... האמונה מבחינת, מבחינת ליבוביץ' זה, זה סוג אחר של אמונה מאשר אנחנו מכירים בהתייחסות שלהם מול האורתודוקסיה על, על המשיח. זה גם, תחשבו, רעיון הפילוסופי שעומד מאחורי המשפט המדהים של ליבוביץ', שאני דנתי על המשפט הזה הרבה פעמים עם חברים חרדים, הוא אמר, המשיח הוא בגדר מי שלעולם לא יבוא. זאת אומרת, זה, צריך לך תמיד לצפות למשיח, אבל הוא לא יבוא, ומי שיבוא הוא משיח שקר, שזה הגדרה, זאת אומרת, גם אם הוא יבוא, הוא משיח שקר. האמירות שלו על הדיסקוטל, על, על, וכמובן על כל מה שקשור לכיבוש, ששוב, אני, יש לי פה ערימה של דברים שאני לא אצטט את כולם, אבל כמה מהם שהם חלק מה... מחשבה המדינית, פילוסופית ופוליטית שמפעילה אותי, שאני מזדהה לחלוטין עם חלק מהדברים, שהוא אמר, ביטחון אינו אלא שלום, הוא עושה ככה, שלום, שלום אמת בין שכנים, בהיעדר שלום אין ביטחון, שזה, אם אתם רוצים את, ה, את התפיסת היסוד שמפעילה אותנו, זה שזה לא כמה תלך רץ יהיה לנו, או שרבית קסמים, או לא יודע מה, אלא כמה נצליח להגיע להסדרי שלום, וראינו את הדברים האלה קורים אחרי מלחמת העולם הראשונה ואחרי מלחמת העולם השנייה באירופה, והיציבות של אירופה זה לא בגלל ההרתעה הדדית בין המעצמות, אלא בגלל מערכת השלום שביניהם. אני אסיים את הציטוטים של ליבוביץ' עוד פעם, אחד מהדברים שבעיניי הוא מאוד מאוד משמעותי, וזה שוב בהיבט של הכיבוש, כשהוא מדבר על צה"ל ואומר, יש חשש שצה"ל, שהיה עד עכשיו צבא עממי, התנוון על ידי הפיכתו לצבא הכיבוש. ואני לא רוצה לפתח את זה, אבל אני חושב ש... אנחנו דוהרים לאט לאט למציאות הזאת. ובמידה רבה, התפיסה שלי אומרת שאנחנו עומדים היום בפני סוג של מזלג היסטורי. ה-PhD שלי זה בהיסטוריה. אין לי התיימרות להבין את העתיד כל כך, אבל אני חושב שאני קצת מבין את העבר, אבל מתוך העבר אפשר קצת לעשות אקסטרפולציות לעתיד. ולי נראה שאנחנו עומדים כבר בתוך המזלג הזה. והמזלג הזה הוא יוביל אותנו לאחת משתי האופציות. או לאופציה שבאמת נצליח להגיע לשלום, כפי שיוזמת הליגה הערבית מציעה לנו, שלום עם 22 מדינות, עם 57 המדינות הערביות, עם 57 מדינות האסלאם שכוללת הערביות, שיבטיח את הביטחון, כפי שאמר ליבוביץ'. אלטרנטיבה שנייה, ואני חושש שאנחנו כבר נמצאים בה, אם כי עדיין יש אופציה לסגת ממנה, היא מה שאני קיניתי כבר לפני הרבה שנים, מדינת ספרטייד, מדינה שבה אפרטייד הוא כלי אחד, ומה שנקרא ספרטה, זאת אומרת מדינה שחיה על חרבה ומורידה לאט לאט את גיל הגיוס מ-18 ל-17 ל-16, מדינה שבסופו של דבר היא חיה על חרבה, אבל ספרטה בסופו של דבר נעלמה, גם אתונה נעלמה, אבל אנחנו נמצאים בנקודה שבה פשיזם וגזענות ודמוקרטיה וחופש דיבור הם לא דברים טריוויאליים מהצד האחד, והם הופכים להיות דברים טריוויאליים מהצד של הפשיזם והגזענות. מה שפעם פחדנו לומר בקול רם, היום הפך להיות למטבע לשון. והפחד שלי זה שהדבר הזה הוא כבר נמצא בשטח והוא כבר זולג לתוך החברה שלנו. והלגיטימיות שהמערכת של הכנסת, של המערכת של הממשלה,
לאט לאט גם מערכת החינוך, נותנת לדבר הזה, היא עלולה לחרסם ביצירה, ולא סתם דני אמר שאני ציוני אמיתי, ביצירת המופת שנקראת מדינת ישראל, ביצירה המדהימה שכוללת מחול וכוללת מוזיקה וכוללת מדע וכוללת חינוך וכוללת את כל הדברים שהחברה הזו בעצם בזמן קצר מאוד הצליחה לייצר, ואני חושש מאוד לכל המפעל הזה, מפני שאם נמשיך בדרך הזאת מדינת ישראל כפי שאנחנו מכירים אותה היא לא תשרוד. אני את המסלול שלי, ואני לא אשה פה יותר מדי זמן על הפודיום, אבל אני רוצה מילה אחת על המסלול שלי, מפני שאני חושב שיש בו מבחינתי כמה שיעורים. אני עשיתי את ה-PhD שלי בלונדון. אחד מהדברים שניערו אותי, ניערו אותי בצורה שאני לא רוצה להגיד שעד היום לא יצאתי מזה, אבל זה יושב אצלי חזק, זה שעיינתי בתיקים של לגיון הירדני שהיה בחלקו אז מנוהל ומפוקד על ידי קציני בריטים. הדיווחים שהם שלחו הביתה, בעיקר בתקופת פעולות התגמול, ובאחד מהתיקים מצאתי אחד מפעולות תגמול שאני מניח אריק שרון הוביל, שתכף אנחנו נעשה איתו חשבון קטן, ושם היו תמונות בשחור לבן של גופות של כפריים מושחתות בצורה שהדעת איננה סובלת, עברי מין קרוטים, תקועים בפה, דברים שמבחינתי הם מעבר למה שאתה יכול לחשוב שחייל צה"ל מסוגל לעשות. אבל זאת הייתה הדרך אז, ובמידה רבה חלקים מהאתוסים האלה עדיין קיימים היום. וכשכתבתי את ה-PhD שלי התעסקתי הרבה בנושא של 48 פליטים, המאבק למדינה, אבל למדתי גם את הצד השני, התעסקתי הרבה מאוד בצד השני, ומי שלא מבין את הצד השני לא יכול להבין איך עושים שלום, ואנחנו לא מבינים אותם, אנחנו בזים להם כחברה, אנחנו מזלזלים בהם כחברה, אנחנו לא מאמינים להם. אני לפני שבוע וחצי הייתי על במה, אמרה חגית בצדק, הייתי בכנס שנקרא כנס ירושלים, מימין לימין ניצב קרניץ, כנס ירושלים, ולידי היה איזה רב, איזה פרופסור, ובין היתר שאמרתי על אבו מאזן שבעיניי הוא מנהיג ישר, אחד מהפרופסורים אפרופו מבר אילן אמר אין מנהיגים ערבים ישרים, שזאת אמירה גזענית בעצם. אז אני ב-PhD שלי למדתי את עצמי, לימדתי את עצמי לנסות להיכנס לתפיסה של האחר, מה שאני חושב שאנחנו צריכים להקנות גם בשיעורי אזרחות את הדבר הזה, בכדי להבין ולהעריך את הפרטנרים שנמצאים לידינו ומולנו. אבל כשחזרתי ארצה והתחלתי לעבוד בעיתונות, הרגשתי שזה לא מספק אותי ואני צריך לעשות משהו. יושב פה בועז קרני גם, ויחד עם בועז ועם יאיר ועם יוסי ביילין, יאיר הירשפלד ויוסי ביילין, נרתמנו למשימה שבסופו של דבר אני מקווה תהיה אבן הראשה למה שאני מאמין בו, שהוא תחנה ראשונה שזה שלום, בכדי להוביל לחברה טובה יותר. כי שלום הוא מבחינתי הוא לא הערך העליון, אלא הוא חלק אינטגרלי ממערכת יחסים נורמלית, כמו שאמר ליבוביץ'. ואני לא אכנס לאוסלו, אבל אני אומר אולי שורה אחת, שהכוח של אוסלו
ואני חייב להדגיש שמי שהמציא את זה זה היה יאיר, לא יוסי ולא אני. הכוח של אוסלו זה בנון קונפורמיות של הגישה, של ההליכה נגד הזרם, כפי שבאמת גם הפרס מתהדר בו ובצדק בעיניי. לא מבחינתי, אלא מבחינת האנשים שעשו את המאבקים, של ללכת ולהבין את הסוף ולהתחיל את המהלך בצורה שהיא לגמרי לא שמרנית, היא לא מתפשרת ויכולה להביא לתוצאות. ואוסלו בעיניי, בשני העמודים הכבדים של אוסלו, שזה הכרה הדדית בין שתי תנועות לאומיות אחרי למעלה מ-100 שנה של קונפליקט מצד אחד, ומצד שני המהלך הדיפלומטי שלא ניכנס אליו, 242 וכדומה בזה, הם עדיין חלק למעשה מהוויז'ן שעדיין קיים בדרך וגם יתקיים בעתיד. ואחר כך, אחרי הרבה שנים של מה שנקרא עבודה של טופ דאון בז'נבה ביוזמת ביילין אבו מאזן, בעבודה עם נביל שעת על פליטים ועם פייסל חוסייני לירושלים, כל הרעיון הזה של טופ דאון, של ניסיון לקדם מדיניות, עברתי למרכז פרס בכדי לעשות את מה שאנחנו קוראים בוטם אפ, את הגרסרוט, בכדי לחבר את הקהילות, בכדי לחבר את שני הצדדים, בכדי להעמיק את הקשר האנושי, האישי, בינינו לבין הפלסטינאים, שבסופו של דבר, כך או אחרת, הם יהיו השכנים שלנו. ואחרי עשור, היום אני עומד בראש פורום ארגוני השלום, שזה סדר גודל של בערך 50-60 ארגונים ישראלים, ומולנו יש פורום פלסטיני של בערך 20-30 ארגונים, ויחד עם פורום ארגוני השלום הישראלי-פלסטיני. וזה מביא אותי לסיום, שהמסקנה שלי מה-20 שנה יותר האחרונות, של הדיאלוגים המאוד אינטנסיביים שהיו לי, באמת עם מנהיגים ערבים, עם מנהיגים פלסטינאים מצד אחד, ומצד שני עם, אני לא רוצה להגיד פשוטי העם, אף אחד מאיתנו לא פשוט, אבל מאנשי מחנות הפליטים, מהסטודנטים, מהאנשים שמובילים תנועות חברתיות, מהכלכלנים, מהבנקאים, מכל שדרות או שדרות הציבור הפלסטיני. ההנחה שלי, ואני לא פרייר אני חושב, ויש לי הרבה ניסיון גם בעבודה ביטחונית ואחרת, המסקנה שלי היא שיש לנו פרטנר בצד השני, שכמו שלנו נמאס גם הוא לא נמאס. ואני מדבר על הציבור הפלסטיני, לא רק על ההנהגה הפלסטינית. הציבור הפלסטיני, כמו הציבור הישראלי, נקע נפשו מהסכסוך ורוצה להגיע להסדר. והמסקנה שלי, היום אין לנו פרטנר ישראלי להסדר. אין פרטנר, זה עורבא פרח. אבל עם הציבורים בשני הצדדים, עם העמים בשני הצדדים, עם הקהילות בשני הצדדים, הישראלים והפלסטינאים רוצים הסדר, מאמינים שזה הפתרון הנכון, ולא מתוך ציונות ערבית או מתוך לאומיות שלנו פלסטינאית, אלא מתוך אינטרסים ומתוך הבנה. אז אני מאמין שנצליח. ואני, לפחות, כל עוד אני מסוגל לעשות את זה, אני אמשיך לעשות את זה, מפני שאני חושב שזה או זאת תהיה הירושה הטובה והאמיתית שאני יכול, בתרומתי הצנועה, להוריש לארם מאי, שנמצאת באמריקה, בארצות הברית, ולכל אלה שיבואו אחריהם. עכשיו, אנחנו עושים אתנחתא מוזיקלית, לא שלכם, ואני מבקש ממיכל ומרביב לעלות לבמה. יש לנו, אמרנו, אנחנו צריכים לעשות את החשבון שלנו עם אריק שרון, מה אכפת לך? בואי. את אחותי? בואי, בואי, מה אכפת לך? מה, אני מפדח אותך. יאללה, יאללה, בואי.
בואי, אנחנו צריכים את הקול הגבוה פשוט. תראו, רביב פה לידי, שאנחנו מכירים כבר המון המון שנים, הוא סרב ב-82 להיכנס, בתור מילואימניק, להיכנס ללבנון, והוא המציא שיר. הוא המציא את השיר. אז אנחנו נשיר אותו שלושתנו, היא לא יודעת את השיר, אבל היא תצטרף. אבל כולם יצטרפו, כן. הוא די מוכר. אוקיי, רביב, תשים את הסול. אוקיי. רד אלינו אווירון, קח אותנו ללבנון, נילחם בשביל שרון, ונחזור בתוך ארון. נילחם בשביל שרון, ונחזור בתוך ארון. תודה רבה. תודה רבה.